אני שיר, ואני הבעלים של המתחם נפוליון וג'וזפין, ביחד עם השותפה שלי יהודית. הרעיון היה לשלב בין בית קפה איכותי ומיוחד, לבין מתחם קוסמטיקה מפואר ומפנק, שיאפשר בעצם לכל המשפחה לבלות בצורה כיפית, ובגלל זה גם קראנו לזה נפוליון וג'וזפין, שיהיה לזה גם פן גברי וגם פן נשי. במכון הקוסמטיקה שלנו יש גם טיפולי פנים, יש לנו עשרות שיער, טיפולים ב-IPL, שעבות, ג'לים, קורסאות פדיקור מפנקות, יש לנו צוות הכי טוב שאפשר שמטפל בכל התחומים מכף רגל עד ראש. החשיבה שלנו הייתה שהכל יהיה מאוד מוקפד, ובאמת הצבנו את זה הכי שאפשר, מאלף עד תף, מבחינת מראה, ריהוט, מבחינת החומרים הכי טובים, מבחינת הלקים איכותיים, קורסאות מפנקות, הכל, גם בבית קפה וגם בבוטיק קוסמטיקה. בין בית הקפה לבין הבוטיק קוסמטיקה יש חדר משחקים, שבעצם המטרה היא שגם הילדים יוכלו להתפנק ושההורים יהיו פנויים, בין אם זה לשבת בשקט ולאכול, בין אם זה לעשות טיפולים. יש משחקים, יש טלוויזיה, והם מתפנקים להם, משחקים. אנשים מאוד מתפעלים, גם המראה וגם השירות וגם האכפתיות. נורא כיף לבוא לטיפול קוסמטי, לקבל לפוך מפנק מהבית קפה ולהזמין קרואסונים, אחרי זה לשבת בארוחת בוקר, אחרי פדיקור. זה שילוב שאין אותו באף מקום, ואנשים מאוד מתלהבים.